שלום שלום, בסדר דשמיא, שקדוש ברוך הוא תן לנו את הדעת הנכונה על להעביר את פרשת השבוע כי תבוא בצורה טובה ביותר. ריבונו של עולם, אבי אב הרחמן, רחם נא עליי וזכני ללמוד התורה לשמה. כבוד שכינתך הקדושה, עשה ורחמך שתהיה תועלת לשכינה ושיתמלא חסרון לשכינה ושיהיה תיקון לבינה ותיקון לשכינה. ועשה ורחמך שיהיה זיווג אבא ואמא ועילאין וזיווג ישראל שבע ותבונה. אנא זכני, ברחמך שלימודי יעלה לפניך, שתורתי תאר בשמיים, ותקרב הגאולה, ותאיר אורו של משיח בעולם. וזכנו לאש הקודש שתשרוף ותחלק ולהסית רעך. אזכה להיות אש להבה אליך, יתברך שמך על הנצח, אמן נצח סלע ועד. אמן כן יהי רצון שנזכה שיהיה לנו את היכולת הזאת להעביר את פרשת השבוע בצורה הטובה ביותר, ולגעת בכל מיני דברים עמוקים, פנימיים, שנוכל לשנות אז קצת את הלב שלנו. לפתוח את הלב עוד קצת. כל מה שצריך. כשהלב סגור, אנחנו רק רוצים לפתוח אותו כדי להרגיש את הקדוש ברוך הוא, כי בלעדיו מי אנחנו? מי אנחנו פה בעולם הזה? רק לבקש אותו, שהלב חסום, שהלב סגור, שיש קליפות עליו, בעזרת השם, שנפתח אותו ונגלה אותו. נעשה שיר של הפרשה, אה, מעולה. פרשת כי תבוא, ברוך השם, הם שלחו כמו שצריך את הפרשה, את העלון, אז מעודכן. נראה, נעביר, ננסה שזה יהיה ככה ב-20 דקות, אה, ככה שאני אדלג על דברים מדי פעם, או זה, אבל ניגע בדברים החשובים, נרגיש את הדברים. נתחיל מכאן, נתחיל מהמאמר. אוקיי, נתחיל מהמאמר, כי לפעמים בפרשה שזה כל זה לפעמים דברים קצת עמוקים שצריך ממש זה, והם לוקחים לנו הרבה מהזמן, למרות שזה מאוד מסקרן, אבל בעזרת השם אנחנו נקבל הרבה מהמאמרים האלה של פרשת השבוע, הם נותנים לנו הרבה. אז ככה, כן הוא הדרך גילוי האלוהות, השתמן הבורא ברוך הוא בתורתו הקדושה, שעל אף שמצד עצמה ומהותה רשת סתומה וחתומה היא, ואין מי שאין לקרב לפרשה ולבאר צפונותיה. ומאמנם מתוך שמאיר בה הבורא ברוך הוא בטובו ובחסדו, הנה כבר אינה כסתים בלבד, אלא מאירים סודותיה ומתבהרים חדרי צפונותיה. להיות לסתים וגליה, למשהו סתום ומשהו מגולה. בזה מאירה התורה הקדושה את גילוי האלוקות לכל אדם כפי מקומו ודרגתו. זאת אומרת שכל אדם, כמו שאדם יש לו איזה כוס, ולפי הכוס, אם היא כוס רחבה, יכולה להכיל יותר מים, וכוס קטנה יכולה להכיל מעט מים, ככה גם התורה מתגלה בהתאם לכלים. אנחנו הכלים, כן? הקדוש ברוך הוא האור, אנחנו הכלים, ולמעשה, לפי המדרגה כל אחד בדעת שלו, בקונשסנס, בתפיסה שלו, בהבנה שלו, ככה גם האור שהוא יכול להכיל. אז כפי המדרגה מתעוררת ונאורה אש שבא לסייע בעדו, יסוד האש, כן, זה התשוקה, ההשתוקקות, להיטהר מהאביות והריחוק עד שיוכל לשוב. זה הקליפות האלה שדיברתי עליהן, שמרחיקות אותנו, הלב נהיה רחוק ממנו, אבל האש, מה שהיא עושה, היא עוזרת לו, מתארת אותו, מזככת את כל הקליפות האלה. ואז הוא מתקרב לקדוש ברוך הוא, בדרך האמת, בדרך הנכונה, בדעת נכונה, מתוקנת, ככה שאדם מסתכל ומסתכל על גודל וההנהגה שלו, וההנהגה הטובה, ברגע שיש לנו מחשבה, ושאנחנו אומרים, ויש לנו טרוניה על ההנהגה שלו, אז שם למעשה הכלים לא יכולים להכיל, ויש קושי להכיל, ובגלל זה חשוב, ככל שאדם, גם בלימוד תורה שלו, כן, בתפילה, להתפלל לפני, שהקדוש ברוך הוא יפקח לו את העיניים, כי גם להבין את התורה זה מהקדוש ברוך הוא כמובן. זה ממנו, אז הרבה פעמים יוצא שאני לא מבין איזה משהו בגמרא או בזה, אז אני פונה אליו, אני כאילו מבקש ממנו, תן לי את הדעת, תפתח לי את העיניים, תפתח, לפעמים אני לא יודע, אתה יכול לפתוח לי את זה, אני עצמי לא יודע. על אף שהתורה היא דברי אלוהים חיים כנגד האש והצמצום שבאות שין, האש, המילה אש בשין זה הצמצום, אש דת למו, אם כן היה אפשר כלל להיקרב אליה ולעסוק בה מפני להט האש. צמצום, זה מאפשר להתקרב אליה, בגלל שזה מצמצם, אז זה מאפשר את ההתקרבות, כי אם לא מצמצמים, היינו יכולים להישרף אם היינו מתקרבים אליה. עם כל זה, מתוך שמתגלה בה ועל ידה הבורא ברוך הוא בגילוי האל שדי. כן, שדי שאמר די, שגר בים ואמר לו די, אש שדי, אנחנו מתגלה כמו שאמרנו בתפילין. כן, זה
גם מי שאני מעביר בפרשת השבוע כל יום, אז יש לי קבוצה בוואטסאפ שאני מעביר את פרשת השבוע. אז דיברנו על מה זה אל שדי, מה המשמעות של זה. והנה מאירה היא אומתה כלפי חסד, וזה מאירה את גילוי האלוקות לכל אחד ואחד במקומו והמדרגה שלו. ומסייעת בידו להיטהר ולשוב למשקל דעת ונכון ומתוקן להבחין בגילוי חסד. כן, גם גילוי חסד צריך לדעת להבחין בזה. אז השם, הגילוי של אל שדי בעולם, וזה בעצם המאירה ומטה כלפי חסד. אז ככה הולך האדם בזכות, בכוח השם הזה של אל שדי, הולך האדם בתום ויושר, אנחנו עוצרים את זה בתפילין, את השין, את הדלת ואת היוד. אז בכוח שם זה הולך האדם בתום ויושר עם הבורא ברוך הוא, ללא בלבול ותהיה חלילה. כמו שאמר, כמו שאמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, אני על שדי, תלך לפניי ואהיה תמים. כן, מידת התמימות, כמו שהוא כותב, הרב אהרון רטה, שאם ניקח את העץ, השורש זה האמונה, העץ עצמו, כן, זה מידת התמימות, והפירות זה הביטחון. זה כאילו, זה הבסיס, התמימות, ללכת ולהיות תמים עם השם אלוקיך. פירש רש"י, שיש די באלוהותי לכל בריאה. לפיכך יתהלך לפניי ואהיה לך לאלוה, לפטרון, שהוא דרך גילוי האלוקות בכל מעשה שמיים וארץ. כמו שדרשו זאת רבי נתן ורבי אחא ורבי ברכיה בשם רבי יצחק בבראשית רבה. שדי זה שהוא שמרתי לעולמי ולשמיים, לעולמי ולשמיים ולארץ. די. שהוא השגת האלוקות במיתת מציאות הבורא. ברוך הוא ודרכי טובו וחסדו בעולם. כדי להשיג את האלוקות, אז אנחנו חייבים שזה יהיה חייב צמצום שהכלים שלנו יכולים להכיל. אני הוא ושאין העולם ומלואו כדי לאלוהותי. שאין הדבר אלא משכן נכון ומתוקן בדרך שצים וגליה, כמו שאמרנו, העניין של סתום וגלוי, שאליו שהגבורה היא עיקר כנגד האות שין, שזה הצמצום, שזה מורה על הצמצום, עם כל זה מטה הוא כלפי חסד. זאת אומרת, עצם זה שזה צמצום, אז אי אפשר לראות את החסד. בלי הצמצום אי אפשר. אם זה רק חסד, אי אפשר לראות את הצמצום. אז הנה, אז זה מידת היסוד שהוא מדבר כאן, וזה עוד ברית קודש. גם העניין של שמירת הברית, ינוקה מאוד מקפיד בעניין הזה. כל התורה שלנו כמובן, בזוהר הקדוש, בגמרא, יש אזכורים לזה, ממש לשמור, ממש ממש לשמור ולהקפיד בכל, לעשות איזה מסירות נפש ממש, כי בלי זה אין את היסוד, ואי אפשר להתפתח באמת באמת, ולהתחבר לאלוקות שאין נאמנות, כי היסוד הוא הנאמנות. אז זה התמים, ותלך לפני ואת תמים, דווקא על המילה. כי מתוך הגילוי, השם אל שדי, שזה הצמצום אמרנו, ותיקון במשקל הדעת, אז זריזות המחשבה, והנה נפתח לאדם מקומו ודרגתו, כנגד הצמצום והגוון השחור. זה דווקא, הצמצום בא דווקא דרך הגוון השחור. הלפן זה החסד, זה כביכול ההתרחבות, וזה יש קיבוץ והתרחבות. כל הבריאה זה התנועות האלה של הקיבוץ וההתרחבות, צמצום והתרחבות. כעניין הארץ, חלון וצינור שכנגד האות ו', זה המידות של האדם, זה כנגד הצינור של האות ו', זה מה שמוריד, מחבר בין הלמעלה למטה. ומידת האמצע כנגד שמיים, שזה נוטה אל צד החסד. כזה יש עניין שיסתכל לשמיים, זה מאיר את הנשמה. להאיר בו הארת המוחין והלובן העליון, וזה מתקיים באדם, אנוכי השם עושה כל נוטה שמיים לבדי. אין צריך האדם לעמול ולטרוח בתיקונו ותשובתו. למאיר בו הבורא ברוך הוא בעצמו, מצד החסד שלו והטוב הנצחי שלו. כל העניין של המוחין העליונים, התפילין שלנו של ראש, כן, אנחנו שמים את התפילין של ראש, זה מגלה בעצם את השפע של המוחין. זה גם השבת שאנחנו מתקרבים אליה, כעניין כל השבת קודש. זה הברית קודש, שלמעשה הוא נתן לעיד כאות, לקין כאות לדרך לתשובה. בזה נשפעו בו אור הלובן, מליבונה דמוחה הילהה. זה לכל הלובן שבמוחין, שנתקלקלו בחטאו, יש את הלובן ויש את האודם. האודם זה האמא והלובן זה האבא, זה החוכמה, שבעצם התקלקלו בחטא, וזה השבה דעתו אל מכונה ותיקונה, אל המקום שלה, כי אנחנו משיבים את זה, שהיא תצא לצד החסד, וככה מתגלה האדם בדרכים הטובים שלו, בחסדים שלו, ובכל דרכיו.
לדעת אותו בכל הדרכים. אז זה הכל תלוי במידת ההכנעה, שזה הביטול. כי מהות החטא בכלל וקלקול הברית בפרט, מתרחק האדם. ברגע שאדם פוגם בברית, הוא מתרחק. אז הוא נופל לארציות. מה שהברית עושה, ברגע שהוא מפזר את הנאמנות שלו, הוא מצמצם את עצמו, אז הוא נפל אל הארציות, אז הוא נתגשם מאוד. זאת אומרת שהגשמיות, הקליפות מתחילות להתהדק עליו. אז הוא לא מרגיש, הוא לא יכול להרגיש מצד הגילוי של האלוקות, מצד החסד. כי הדת התקלקלה, הדת זה חיבור הרי, לאן הוא מחובר. ואז דתו התקלקלה, מחשבתו, והכל הוא רואה בדרך, הפרשנות שהוא רואה זה בדרך של צמצום ולא בדרך של התרחבות. אז בגלל זה כבדים עליו דרכי התורה והדבקות בשם, כי זה משפיע לו על הראייה ואיך שהוא רואה את החיים, את הדברים. וזה פגם הברית. בגלל זה היסוד והשורש של הכל. ואין מאיר בו אור החסד, ואין מגולים בו, אי אפשר להרגיש את הבורא. תבינו מה הטרייד פה. טרייד כבד מאוד. התורה כבדה הופכת להיות, לא, אין את הגילוי של החסד, הוא לא יכול להרגיש את זה. הדרכים חכמים, הרחמים של הקדוש ברוך הוא, באמת לראות אותם. צדיק השם בכל דרכיו, באמת כדי לראות את זה שהצדיק בכל דרכיו, הקליפות זה כמו תהום. כשאדם נופל, אז הוא כאילו נופל לתוך איזה תפיסה שגויה שיכולה לקחת אותו שנים קדימה, וברגע שהוא שומר על הברית, שהוא שומר על הנאמנות, זה משנה את כל התמונה. אמנם אם רק יבין וידע שאין מוטל עליו להשיב בכוחו בעצמו לכל אשר קלקל ופגם, אלא נצטרך הוא רק להתבטל ולהיכנע להנהגת הבורא ברוך הוא. זאת אומרת שההבנה זה לא שעכשיו אנחנו צריכים לתקן כל דבר ודבר וזה, זה אינסופי. אלא ההפך, כל הנושא של הביטול וההכנעה לקדוש ברוך הוא, להצדיק את הקדוש ברוך הוא בכל דבר. זה צדיק שמצדיק לכל דרכיו עמו, ללא שום תלונה וטרוניה. ברגע שטרוניה נקרא רשע, אפילו שומר תורה ומצוות, היינו אומר. אפילו שומר תורה ומצוות, אבל מתלונן ומתרונן, ויש טרוניה לקדוש ברוך הוא, הרי זה רשע, שמרשיע את קונו. אבל יגביר, אדרבה, יגביר חדרי מחשבתו בחולת, בזריזות מכל נטייה רעה. זאת אומרת, ממש מסירות נפש, גם בעל התניא מביא את זה, שממש לא להילחם במקלות באור, אלא להאיר, בחושך, סליחה, אלא להאיר את האור כמה שיותר, כדי להשיב על דרך האור. להאמין בתוקף המציאות של הטוב והחסד של הבורא. זה הביטול מביא אותנו ככה שנוכל להיות צינור אמיתי, ושהקדוש ברוך הוא יכול לשכון בנו, להבין שכל מה שקורה לנו לטובה, כל קורותינו, כל הדברים זה רק הדת המשובשת גורמת לנו לחשוב שמשהו באמת רע, או שמשהו כביכול. זה בגלל זה בעולם האצילות, שזה עולם גבוה יותר, אז כל הכלים מלאים באורות. אז אנחנו יודעים שיש לנו הרי את העולמות, זה בנוי בצורה כזאת, שעולם העשייה רובו רע ומיעוטו טוב, עולם היצירה מחצית מחצית, מחצית רע, מחצית טוב, עולים לעולם של הבריאה, אז רובו טוב ומיעוטו רע, ובעולם האצילות הכלים מלאים באורות, הכל אור. אתה רואה רק שהכל טוב, תמיד, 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 תמיד. תמיד. אז ככה, למרות שהוא לא רואה בגלוי, למרות שהוא לא רואה, אין הדבר נראה כעת לעיניו בגילוי, בזה מוצאו חן בעיני השם יתברך, כי הוא לבדו אשר יתקן משקל דעתו. אז הקדוש ברוך הוא יתקן, אל תחשוב שזה עליך. הוא יטה אותה לגילוי החסד והרחמים, עד שהוא וכח בחוש גילוי הטוב והחסד. זאת אומרת שבסוף הוא יתגלה לו גם מתוך דעת שלמה ומתוקנת, שמה שקורותיו גם בחוש, הוא כבר ירגיש את זה גם. בדרך הכנעה נשפע לאדם שפע אור, מה שמתקן, שמתקן הוא להכל מאליו, שאין הוא נצרך. אוקיי, אז שאדם, ההכנעה, כן, שהוא מכניע זה כנען, מכניע את הנפש הבהמית. כמו שרמז רש"י בזוהר הקדוש, ואדם אין לעבוד את האדמה. אין לעבוד את האדמה שעל ידי אדם עולה כמניין מה. המה, זה בגמטריה 45, יעלו מאליהם, זה אדם שגם התפילות להוריד את הגשמים, כל השפע נצרך לנבראים. שאור זה מורה עליו את בני האדם להתפלל, גלות רחמים, כן, זה הצד של הגילוי רחמים מצד האור, שנבראו עולמות, דרך מצד ותקומה לבריאה כולה, שלא תחרב מצד הקלקול. אז נגדיל את זה, שיוכלו לראות את זה אולי יותר טוב. אז אנחנו יכולים לראות כאן שכאן הוא בעץ החיים, כי האור מה? נמשך מן הדת, כמובן בדברי רבנו ארי, בעץ החיים, אור מתקן, כן, זה התיקון, ידי הקדוש ברוך הוא מתקן את כל השבירה, כל הדת המשובשת הזאת שאנחנו מדברים עליה, וזה ככה למזג את החסדים והגבורות, בגלל זה יש עניין של אכילה ובשר וחלב, שהבשר זה דינים והחלב זה חסד, ובגלל זה לא אוכלים אותם ביחד, צריך בעצם שיהיה הפרדה ביניהם, ואז בתפארת אנחנו יודעים
לאזן אותם בצורה נכונה. אז ככה, אנחנו קרובים כל יום אל התכלית הטוב והנצחי, כל עניין טהרת החטא מאליו. אז אנחנו רואים, אנחנו קצת נדלק לכאן, וניתר האדם כתינוק שנולד, שאדם משתמר מעוונו, כל החטאים, חטאים מלשון חטא, להחטיא, והעוונות מלשון עוון, עיוות, מלשון עיוות. שאדם לא, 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 לא רואה את הקדוש ברוך הוא, לא מצליח לראות אותו. אז והשתמר מעווני, שמשמעותו שאין בו כל רושם עוון, וניתר האדם כתינוק שהוא נולד. זה דרך התשובה מאהבה, שהדרך האהבה, יש הבדל בין העוונות, שבעצם מתהפכים לו, כל העוונות לזכויות. במסכת יומא, בעל התניא גם מדבר על זה שברגע שחוזרים תשובה מאהבה, שזו מדרגה מאוד גבוהה, זה ממש הכניעה האולטימטיבית, כן? שהוא נכנע בתכלית, הוא כל כולו רוצה את הקדוש ברוך הוא, אז מתהפכים לו כל הזדונות שלו לזכויות, שזה מדהים. אם זה לא תשובה מאהבה, אז מתהפכים לו לשגגות. ויש בזה גם דברים מעניינים, בתוך האלמנט הזה של בעל התניא שם, מה קורה לדוגמה שאדם פעם אכל, חס ושלום אכל אסור, אז זה יכול להתהפך לו ממש לזכות, שהוא עושה תשובה מאהבה. זה דבר מאוד גבוה. אז ככה, שיהיה נכנע בתכלית התשובה, בדרך התשובה, ככה אור התיקון מאיר עליו, מצד האור מה, שזה אמרנו מצד החוכמה, ואז שווה לו הדת שלו, והדת זה החיבור, וכל העניין הוא זה שהוא מביא פה דגש, זה העניין של ההכנעה והביטול. שאנחנו רואים הכל ומסתכלים שזה הקדוש ברוך הוא, זה ממנו, ואנחנו מחזקים את עצמנו, ולמרות שזה קשה, ולמרות שזה, זה העבודה של האדם בעולם. זה הביטול נכנע ובטל לפניו. אני קפצתי כאן, שכאן אחיו, כן, אנחנו רואים סיפור של אליהו הנביא, ידע כי נכנע אחיו מלפניי, שישובו אליו, כן, כל הנבראים מצד דרך ההכנעה, שבזה יאירו, זה כל השפע של האור, להשיב דווקא לגלות החסד וגילוי הרחמים, כמו שאמרנו, שאדם שומר גם על הברית, ואז הוא יכול לגלות הרחמים האלה. הוא מאיר, ולא רק על דרך הצמצום. אז כאן גם שם דגש על הנושא הזה, שמידת ההכנעה, לפייס הבורא ברוך הוא, יותר מסדר עבודה, גם עבודת הקורבנות, הרי אנחנו מביאים קורבן. לוקחים משהו שאנחנו לא מוכנים להתבטל אליו, באים, מביאים לכהן, כהן מלשון כיוון, שמכוון את העם, ועל ידי הכנעה, אז מפייסים בעצם את הקדוש ברוך הוא, וזה מה שהיינו עושים בזמן שבית המקדש הזה, היום יש לנו נשלמה עפרים שפתנו, על ידי זה קריאה של הקורבנות, וזה חשוב, עולם העשייה, לקרוא את הקורבנות. זה שהרי רצויה ההכנעה לפני השם יתברך, יותר מהקרבת הקורבן אפילו, שניכנע לו, לא תחבוט זבח, אם היית מביא זה, אבל אתה לא עם לב נשבר, אתה בא עם גאווה, אז מה זה הקורבן שהבאת? כל העניין של הקורבנות זה להכניע את הלב. ככה מביאים ברמב"ן, שככה מביאים כאן, שזה התשובה השלמה, שאדם מביא עם לב נשבר, ובגלל זה הוא מגלה יותר מוחין עליונים, יכול להגיע אליו יותר אור, כי יש לו כלי יותר רחב, שהוא לב נשבר, כמו שאמר בזוהר הקדוש, שהאש יכולה, ברגע שזה לב נשבר, אז האש יכולה לאחוז. שברגע שהלב לא נשבר, אז כאילו זה כמו גוש עץ, הוא לא יכול להתאפס באש. וזה אדם שחוזר בתשובה עם לב נשבר, ואז יכול להתאפס בלב, וזו התשובה מאהבה גם. כן, יש פה דברים מדהימים, אז אני יכול להמשיך להאריך, אבל אנחנו ננסה לקצר את זה כמה שאפשר. כן, אנחנו ניגע רק כן, יש פה עוד הרבה דברים מעניינים, על סייעתא דשמיא, שקדוש ברוך הוא יזכה אותנו. נגיד איזה סיפור קטן, ובזה נסיים. למדנו על הביטול, למדנו על דרך ההסתכלות שלנו, על החסד והגבורה, כל העניינים האלה, ופה נזכיר את העניין של השמחה פה, כי זה גם עולה בפרשה. הזכיר רבנו שהאדם יכול לזכות לקדושות ומעלות מדרגות נוראות מאוד, רק על ידי שמחה, כמה דגש צריך על השמחה, כמו שאמרו חז"ל, בתנא דבי אליהו, שזה בעצם שמפני שהוא זכה לנבואה, שהוא היה מקבל עול מלכות שמיים בשמחה, מה שקורותיו בשמחה, מה שקורה לו איפה שהוא הולך, זה הביטול, זה ההכנעה, שהנביאים היו הולכים ומתבודדים ושומעים נגינה, יש עניין של התבודדות, כמו שראינו שם על זה המון דגש, להתבודד, להסתכל לשמיים, הוא אומר שאיש לא יכול להיות כשר בלי התבודדות, עד כדי כך. שומעים נגינה ושמחים, אז היו זוכים לנבואה, ברגע שאדם שמח, זוכה לנבואה.
ככה מרן חידה, רבנו האריזה, על שכל מה שזכה למדרגו העצומה והנוראה זה בזכות שקיים את המצוות מתוך שמחה. כאילו, מה זה עושה? לאן זה מביא את האדם שעושה מתוך שמחה את המצוות? שבדור זה המלא בניסיונות ובלבולים שונים ומשונים, יש לכל אדם סיבות רבות מדוע להיות עצוב וליפול, לאוזלת יד, כן, הוא יכול להיות בעצב. זה עיקר מלחמת היצר. פה, זה המלחמה. על זה, על זה. זה הנקודה. שמחה. על זה הכל נופל. למרות הקושי, למרות הכאב, למרות שקשה, למרות שזה לא מה שרצינו, למרות שזה זה. אנחנו מתעסקים בכל הכוח. להיות בשמחה, אין יותר חזק מזה. אין יותר חזק מזה. היצר רק חפץ להפיל בעצבות, עצב מלשון עיצוב, מעצב את האדם לתפוס את מה שאנחנו מדברים כרגע. וזה יכריח את עצמו, אדם צריך להכריח, הנה, יכריח את עצמו תמיד להיות בשמחה גדולה, לא לוותר על השמחה. זה ממש אקורד סיום טוב מאוד. אז הבן כן יהי רצון, שנזכה להיות בשמחה באמת, מכל הלב, מכל רמ"ח איברנו שישא גידנו, וככה, בעזרת השם, ניכנס לשבת, וניקח את זה לכל השבוע. אז נעשה, נעסיק את הרקורדינג, מעולה. שבת מבורכת.